היי בנות, אני שוב ועדיין עובדת עם השואב אבק, והבנתי שהטריק הוא לא שאני אעבוד ככה, כי אז כל האבק יהיה יותר פה, אלא ממש שזה יישב עליי. ואז אתן רואות, יש פחות אבק על היד שלי ויותר נשאב. אז אני בניסיונות ועדיין עובדת עם זה. בנות, אני עוד משהו רוצה להראות אני לכם. אני לא דיברתי איתה, דיבר איתו שי. רוצה להראות לכם עוד משהו. זה הראש העגול שאני משתמשת, שתבינו במה אני משאפת, באיזה גודל. ויש לי עוד שני גדלים. ואני עובדת ובודקת, ותקשיבו, זה פשוט עושה משהו מדהים. הוא מוציא לי את הכל, אני לא צריכה אפילו לדחוף אור עם עוד ראש. ואני עולה על האור שלה ומוציאה את כל המסגרת. מדהים, מדהים, מדהים. ואני אנסה את זה על עוד לקוחות, שאני אראה שזה באמת מתאים לכל אחת. אתן יודעות, לכל אחת זה משהו אחר. ואם כן, אני ממש ממליצה על זה. איזה ניקיון, הרבה יותר יפה והרבה יותר טוב מהראש הקטן. הגודל הזה מדהים. יש לי עוד שני גדלים שאני גם אבדוק אותם, ואני ישווה ואני אראה מה יותר טוב. אבל תראו איזה מסגרת. תראו, אני גם על האור, ואני גם על הציפורן. תראו איזה מסגרת יפה. תראו איזה יופי. וואו, וואו, וואו. תקשיבו, אני מרגישה בשיוב שהוא לוקח לי כל כך הרבה. אני לא צריכה לחפור עם עוד ראש. תראו. תראו איזה מסגרת פצצה. ומה שיפה שאני יכולה גם על האור כמובן. אז אם יש כאלו שבונצים קטנים, זה מספיק לי בהחלט ללאג ג'ל, אני לא צריכה יותר. אתן יודעות שאני לא חופרת. בציפורן שקט ענת. שקט. אני מתכוונת חופרת בציפורן. תראי איזה יופי. תראי, מי צריך יותר מהמסגרת הזאת? מי צריך לשבת עוד חצי שעה ולעשות מניקור? אז כמו המנומר, אני עושה לה את זה. זה יוצא פצצה. ומשתמשת בהפקת אקריל לקבע את זה. אז כמו שעשיתי את העבודה עם קלנית, אותו דבר, אני מתחילה באקריל ואני אסגור את זה בג'ל. אני שמה אבקת אקריל ולוקחת את המדבקה שהיא מאוד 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 דקה. גם אם אתן לא מדייקות, זה לא נורא. תמיד אפשר לתחום מעל בג'ל בקטיקולה. אבל אני משתדלת. אני חותכת אותה פה, כי אי אפשר לבנות שקצה אחד יוצא החוצה. מה שאני עושה עכשיו, אני עושה סגירה בג'ל, מילוי בג'ל, וכל מה שלא נמצא יפה, אם זה באזור הקטיקולה או בסוף, כי המדבקה טיפה נקרעה, תמיד אפשר להשלים עם צבע ג'ל מלמעלה, בגוון של הקישוט, והכל בסדר. אני לא חותכת את השאריות פה, כי לפעמים הן נקרעות. אני כבר עם הפצירה משייפת אותן. בציפורניים שלא שמתי את זה, שם אני עושה דיפ ג'ל, אני עושה צבע ג'ל, בגוון של הקישוט הזה.
אני לא פוחדת לשייף, כי שמתי שכבה ממש שווה, ואת כל השאריות שעושה ככה. ואם במקרה הורדתי משהו, תמיד אני יכולה מעל לצייר ולסגור את החוסר שעשיתי עם השיוף. אחרי שסיימתי רק לשייף ולעצב, אני מורחת בייס, ואני פה שמה צבע מהקולקציה החדשה שעוד לא עלתה לערוץ היוטיוב. אני מקווה לצלם את זה בקרוב. הצבע הזה הוא פשוט מהמם, מהמם. זה ירוק חורפי, תראו, זה ירוק יפה, לא טורקי, זה ירוק, יש לו תת גוון טורקיז, פשוט סוף הדרך של צבע. אולי עם הגוון הזה, גוון אורס, אתם יודעות איך קוראים לו? קליאופטרה. אני עובדת פה בטכניקה של הדיפ ג'ל. אז זה שכבה ראשונה, ואני הולכת לעשות את האגודל. אז במקום להכניס את היד של המכונה, אני טיפה מקבעת את זה עם הפנס, שגם עליו אני אעשה סרטון ואני אסביר לכם עוד קסם מהמם חוץ מלקבע קישוטים. ואז ברגע שזה יתקבע ואני יודעת שזה לא ינזל לי, אני הולכת לאגודל, ואז אני אכניס את הכל ביחד למכונה. ושוב אני מקבעת גם את הציפורן הזאת, ואז אני יכולה לעבוד בשקט באגודל. אני גם לא צריכה להכניס את היד שלה למכונה כדי שזה יתקבע. לפעמים הג'ל נוזל, לא תמיד. במקום לקחת סיכון, אז אני עובדת עם פנס, ממש רק לקבע, לא לייבש, כי את הייבוש האמיתי והמלא אני אעשה רק במכונה. אני עוברת לסטפ 1, כי אני עובדת בדיפ ג'ל, בציפורניים האלו. עדיין אני אעבוד עם הפנס, אני לא צריכה לקחת הרבה, זה זרת, חבי לי. וגם פה אני אשים את הפנס כמה שניות, רק שלא יזוז, ואני אלך לאגודל. אז סיימתי לשייף, שכבה שנייה של הצבע הירוק שנקרא קליאופטרה. אני הולכת להשתמש בשני הצבעים המדהימים האלו,
בצבע שוקולד, בצבע זהב. תראו איזה מדהים. הזהב זה קצת לתת נקודה של אור, והחום בעצם, איפה שפגעתי בשיוף, איפה שזה השתייף לי המדבקה, תמיד אני יכולה לסדר את זה שמה. כך שאל תלחצו אף פעם אם אתן משייפות, כי השיוף מאוד קריטי ומאוד חשוב. הוא אף פעם לא מפריע לי, ואני לא מפחדת בגללו. אני קודם כל משייפת. תוכל להביא לי את היד, או טיפה אליי. יופי. זה החיים, זה החיים שאתן עושות עבודה כזאת, החיים. Thank you.